הגיעה ושלבת כבר במתח, רבקה שוב אחד נשפחה לאתר רותח, באה פעם בשנה כי ההכתרה בפתח. הנה כבר דיברה עם המנהל וזה בסדר, אולי שכל המבחנים יזוזו לספטמבר, הכתרת השאז עכשיו תעיף לך את התדר. אצלנו באולפנה לומדים באתר בנייה, יש בנים אין מחיצה, לא לומדים יש רביצה. אצלנו באולפנה כולם כבר מתים לעוף, לכולם נתפס הגוף, מישהו אכל פה לוף, כולם בטירוף כי באנו. דורון, גואטה, ציפי, סיגל, שחר, קטנר, וואלה ככה זה אצלנו, רפי, יהודה, אבי, אין פה רבי, וואלה ככה זה אצלנו, כל החבר'ה בבניין חשבו את זה דיינו בכיין, מה היא עושה מזה עניין? כי וואלה ככה זה אצלנו. יא וואי וואי וואי, איזה ריח בא אליי מיקי לפוק למנטינה, אז תגידו לו די! אח בא פה לא רגוע כבר שבוע, על המיקרוגל יושב, איך הוא אוהב. למורה אין קול, אם התלמידים היא רבה, עם חצאית כזאת תהיה לך חסק עם הקו, שיש חנק במערכת אני באה עם סנדל, מספורט זה הבגרות אני עושה את זה בקר. לא צריך אישור מאבי כי אני שמיניסטית, חם היום והגעתי בלבוש חורפי, תביא לי את האוטו, היא כל הזמן חופרת, אין לי שלבת אחרת. אצלנו באולפנה כולם באים להכתרה, מחכים לזה שנה, ולמד שבטין איזה בא. אצלנו בהכתרה אף אחד לא יושב לבד, זה יום שיזכר לעד, למוזמנים בלבד. יהיה כיבוד וגם כן